היא יושבת קוראת לרומן בסלון, הוא שותה כוס קפה וכועס על עיתון, טלוויזיה בערב כמו כל יום ראשון. הוא יוצא לטייל עם הכלב שעות, היא יוצאת לרחל עם 3 חברות, למיטה נכנסים וסוגרים את האור. אין כבר אהבה בוערת, רק כלים בכיור, כשעולה שוב האור בחלון אז היא נזכרת שפעם הכל היה אחרת, כל מבט היה אז, כל מגע היה רך כשהייתה צעירה.